בקש תאמין תקבל, ועד השנייה תפס מהלב. קצין בהנדסה קרבית שנוסע לאנפורנה, חווה שם את מפולת שלגים שהייתה לפני כמה שנים. ולאחר חודש וחצי של מלחמה על הקביעות קור שספקתי מאותו לילה, איבדתי את עשר אצבעות ידיי. מאבד את כל האצבעות שלו ובוחר בספורט הכי קשה שיכול להיות לאדם שאין לו אצבעות, זה טיפוס הרים. מבחינתי זה המצפן, כל פעם שאני מסתכל על זה אני רואה פה מסע, אני רואה פה שבר, אני רואה פה בנייה מחדש, ואני רואה פה הגשמה עצמית. הידיים האלה מבחינתי זה הטיליון הכי חשוב בחיים שאני סוחב את זה איתי לכל מקום. זה מטורף, כאילו לראות אדם מטפס בלי אצבעות על מצוק, אחד המצוקים הכי קשים בישראל, ואתה רואה שמשהו בממד הפיזי מתנתק, ומשהו אחר מצליח להגיד לגוף לעשות דברים שבשום אפשרות אחרת הגוף לא יכול לבצע אותם. ניסינו לבדוק מה יכול להניע בן אדם, לדוגמה, לשחות 24 שעות ברצף. פגשנו אדם, טייס קרב, שביום הראשון שהבת שלו עולה לכיתה א', הוא מקבל טלפון להגיע דחוף לבית חולים, היא עברה דום לב ומתה. והדרך שלו להתמודד עם זה הייתה במים. הוא נכנס לים, מתחיל לשחות, שם הוא בעצם חווה ניתוק בין העולם הפיזי הקשה שהוא נקלע אליו לבין יקום אחר. אני בתוך האתגר, אני צריך להתמודד עם איתני הטבע, עם הגלים, עם הקור, עם ההיפותרמיה. הוא חצה את תעלת למנש, הוא הקיף תאי מנהטן, הוא חצה את תעלת קטלינה. אני הייתי בטוח שבשלב מסוים הוא יעלה לסירה, יחזיק לפחות בסירה, ידוח קצת, שום דבר, אפילו לא דקה. אחד הרגעים הקשים שהיו לי בתוך המרוץ, יצאתי לדרך, עברו 40 דקות, ואמרתי, רגע, עברו 40 דקות, יש לי 72 שעות. שאלתי כל הזמן, למה, למה, למה? חלקם הגדול אמר לי, אנחנו סרוטים. מה שאת מתארת ב-30 שעות, אומר עליה עכשיו. הסיבה האמיתית, לדעתי, נמצאת בקטע שבין החיים למוות. כשאתה מביא את הגוף ליכולות הקיצוניות ביותר של החיים, זאת אומרת, שאתה מביא אותו למשהו שלא האמנת שהגוף האנושי יכול לעשות, אתה בעצם מרגיש חי.